הנה, שם קדימה היו. הנה, את רואה? קצת שמאל פה. הנה, פה, פה, פה. איזה חמוד. יאי, יאי, וואו, וואו. הנה, פה יש אחד לפנינו. וואו, שלושה. שלושה. וואו, וואו, אני מקווה שיראו את זה. תסתכלי, בובי, את רואה אותם? כן, איזה יופי. כן, כן, ארבעה. יאו, הנה עוד אחד, חמישי.